מה זה נזק אגבי? מה זה צמצום נזק אגבי? זה שיקול מידתיות שאתה עושה. עכשיו לפעמים מפקדים בוכים איזה, אומרים, בוא, איזה משפטן תורן שייתן לי את התשובה. תגיד, זה עובר, לא עובר. זה לא יעבוד. נגיד את זה בצורה בוטה. הדבר הזה, במידה מסוימת, מאפשר פגיעה בחפים מפשע. כל עוד את השיקול המקצועי אתה עשית ואתה לוקח על זה אחריות. תשמעו, זה דבר דרמטי. אומר לכם כך, לא כל כך הבנתי מה תמיר איימן אומר, כלומר זה ראש אמן החדש, יכול להיות שאני צריך להיות מומחה בסייבר. אתה יודע, זה מסוג הדברים שכולנו לא הבנו ולא נעים לנו להגיד. אני אסביר לך, כי מצד אחד הוא אומר, יש תהליך משפטי, נכון? הוא אמר, יש תהליך משפטי, מצד שני הוא אמר, ואומר, והדיון צריך להיות נמצל הוא הצבא המקצועי בעולם, ואז הוא אומר, החיפוש אחר המשפטן במידה מסוימת מאפשר פגיעה. אני אנסה להסביר. אני הבנתי גם. הסיפור הוא כזה, בסוף, כשאתה רוצה להעביר משהו, תמיד תמצא את המשפטן שיגיד לך שזה בסדר, ויוריד ממך את האחריות. הוא בעצם אומר, הצבא והמפקדים, האנשים בשטח, הם צריכים להפעיל שיקול דעת עצמאי, האם פעולה מסוימת היא מספיק מידתית, על מנת שלא שיפגעו חפים מפשע או לא. ולא להפיל את זה תמיד על איזה יועץ משפטי ולקסטח עם יועץ משפטי. כן, זה שמאלני בקיצור. לא, מטיס, הגנרל מטיס, מה תפקידו שם בבית הלבן, והוא דיבר בשבוע שעבר על חרה הגנה. הוא דיבר על המלחמה, הוא אומר שבמלחמה יש צד מאוד קמאי. אנחנו צריכים להכיר בו, בצד הקמאי הזה, הוא לא כל הזמן, לא כל הדבר הזה, זה רציונלי ולעשות. והעניין הקמאי זה שאתה צריך, חבר'ה עם סכין בין השיניים, שירצו להסתער ולנצח. ברגע שאנחנו מעבירים מכל הזמן את הדברים האלה למישור מוסרי או למישור האינטלקטואלי, זה כבר לא מלחמה. אנחנו לא יכולים כל הזמן רק לתקוף באמצעות הסייבר, באמצעות המעביר. אנחנו צריכים גם מגפיים על הרצפה. אבל מה אתה בא לגבי דבריו של תמיר איימן? אני לא חושב שהסיפור הזה, אני חושב שהליווי המשפטי בסופו של דבר מסרס את הצבא. גם אני מסכים, כן. נברר שכל פעם שקצין בכיר בצהל עולה ומדבר מול מיקרופון מול קהל, משהו פה לא עובד. עכשיו, או שהם קצינים מאוד טובים ודברנים מאוד גרועים, או שהם גם קצינים פחות טובים מה שאנחנו חושבים, זה אחד מהשתיים. בקיצור, אם הייתי הרמטכ"ל, קצת פחות נאומים. אגב, אני תכף אתן לכם את הרציו האחר. אני הבנתי בדיוק מה הוא אמר דווקא, אבל בטח אני הייתה הכי מטומטמת עכשיו, כי אני הבנתי מה הוא אמר. אני לא הבנתי. הוא אמר שאין לו שום אמרות להיות צבא מוסרי. הסיבה היחידה שהוא מתעקש להיות צבא מוסרית, זה בגלל שמבחינה מקצועית זה הכי חשוב וחכם לנו להיות מוסרי. צבא מקצועי. למה? בגלל שאם אתה תוקף בלי הבחנה, כמו מטורף, אוקיי? כן. אתה רק מייצר רזיסטנס, כאילו התנגדות יותר גדולה אצל הצד השני. הוא קרא לזה התלכדות סביב הדגל, אוקיי? כן, יפה. אוקיי? אז את אומרת, הוא בעצם אומר, זה בהפוך על הפוך. אני לא מנסה להיות קדוש כמו אפיפיור, אני פשוט עושה את זה כי זה יותר רציונלי לי להיות צבא מוסרי, מודיעין חכם. אני חושב שזה יפה מה שאמרו. אגב, אני צודק, ואני גם אגיד לכם, יש לי תחושה שההדלפה הזאת, או ההקלטה הזאת, היא לא הגיעה לצבא בחוסר רצון כדי שהיא תשודר בגלץ. זו התחושה שלי, בקטנה, כי הייתה ביקורת לא מעוטת בתוך הצבא על המינוי של תת אלוף איימן לראש אמן, וראו אותה גם ציוצים בטוויטר. זה אלוף אחד, וגם אלוף אחד. זה אלוף אחד הדליף הרבה ביקורות. ויש לי תחושה ששחררו את הסיפור הזה. נכון, היה מתח בינו לבין נומה. ויכול להיות ששחררו את הסיפור הזה כדי לתת הצטלה. בואו תראו מה אנחנו שמנו לכם לראש אמן, אבל אתם יודעים, אני טיפוס קונספירטיבי, אז אני חושד בקשרים. אתה יכול להסביר לי למה